בסדר. אורות. קוף. יוד גימל. שורה תשע. אז רואה הוא בגבור עליו המחוב את הצלתו לחיי שעה עד אשר יבוא מן הארץ רק באותו סגנון של חיים שאין ברוכו פנימה שום ניגוד ומעצור לכל התכונות הברבריות. העולם האלילי עליו אנחנו מדברים כאן שלכאורה היה צריך להביא לאדם עושר כי הוא נותן פורקן לכל נטיית לב אנוש הוא עולם הילידי אחר כך יורשו העולם היווני ואחר כך יורשו העולם המערבי הכל מותרים לך הכל שרויים לך אידיאולוגיה שכל ההנאות הן קודש לא רק הן מותרות הן קדושות אז היא רואה זה היה צריך להביא לאדם עושר אבל זה לא ככה זה לא היה ככה אז זה לא ככה היום האדם המערבי הוא לא מאושר הוא נהנה יש לו הנאה אבל אין לו עושר זה לא אותו דבר. למה זה קרה, הדבר הזה? למה העולם האלילי הוא עצוב? כי אין לו נועם אלוקי על החיים. אין לו עושר אלוקי. העושר הוא באלוהים. הנאה אפשר בכל מיני דברים. אדם אוכל משהו טעים, נהנה. אבל העושר, הרגשה כוללת שהעולם הוא טוב והחיים הם טובים. זה ההנאה. לא מספק. לכן האדם האלילי הוא רואה עולם רע. העולם שלו הוא עולם רע. הוא עולם של סבל. האדם האלילי. העולם של כללה. עולם שהוא מרוגז על עצמו, על העולם, על הכל. אז מה הוא מציע? האדם האלילי, אז רואה הוא בגבור עליו
המכאוב. המכאוב שהוא לא מאושר בעולם. ואת הצלתו לחיי שעה. כלומר, בינתיים, לזמן שהוא פה עלי אדמות לפני שהוא מת, להציל את עצמו עד אשר יבוא מן הארץ. איך? רק באותו סגנון של חיים שאין ברוחו פנימה שום ניגוד ומעצור בכל התכונות הברבריות. הוא מתנהג בצורה ברברית. ברברית הגמנה, מרושעת, אלימה, גסה, שפיכות דמים, גילוי עריות, אבל שלא יהיה לו מעצור פנימי. כי אם יש לו מעצור פנימי, שזה אסור, שזה לא טוב, אז הוא חי בסתירה פנימית. ואדם לא, לא טוב לו לחיות בסתירה. שהוא מאמין בדבר אחד, והוא חי בצורה אחרת. ולכן, האלילות בונה עולם פנימי שנותנת לגיטימציה וקדושה לנטיות הברבריות. משל, גילוי עריות, יש נשים במקדש האלילי שהן עסוקות בזה, זה חלק מהפולחן, והן נקראות קדישות. זאת אומרת, זה קדוש לעשות דבר כזה. זה לא מותר, זה קדוש. זה עבודת האל לעשות דברים כאלה. האלים שלהם הם ברברים. גם האלים היווניים, גם האלים הבבלים הקדומים, גם האלים הנורדים, הם אכזריים. את האלים היוונים אנחנו מכירים היטב, כי נכתבה עליהם ספרות רבה מאוד. כי בתקופה מסוימת, העולם המערבי שנשבר לו מהנצרות, למה? זה לא הנושא. להחליט לחזור ליווניות. ואז כתבו הרבה. האלילים היוונים הם עסוקים באינטריגות ובשקרים וברדיפת נשים והורגים. הם לא מוסריים. האלילים היוונים הם מתנהגים כמו החברה הגבוהה והתונה. וזה הדגם. הייתי רוצה להתנהג בצורה כזאת. גם האלילים המזרח רחוק, של המזרח הרחוק מימינו, הם לא מוסריים. יש אל, יש שם אלפי אלים. אם יש אלפי אלים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, כי תמיד יהיה אל אחד שיעשה. אז יש אל ראשי, שיבה. רואים אותו רוקד בקריסה, עם שלוש זוגות ידיים. הוא ערום, האל הזה. אז אם כן, זה בסדר להיות ערום. והוא שחקן קוביה, מפסידן כפייתי. אם כן, גם אתה יכול. והוא אונס נשים נשואות צנועות. זה התענוג שלו. אז גם אתה יכול. זה להתאים את העולם הפנימי שלו
לברבריות. הברבריות היא טובה, היא יפה. העמים האלינים הם עבדו בעלי חיים. מה באמת הם חשבו שבעלי חיים הם אלים? רואים שזה סתם נרחש, אריה. לא. הם עבדו לנחשיות, לארעיות, לנמריות, לתכונות האלה, החייתיות. יש בספר שמואל פרק ג' גדוד פלישתי שנקרא חיה. הוא רוצה להיות חיה. הפרו היה לו תפילין כאלה, נחש, רואים בתמונה, להיות נחש. נשר. הנאצים, נשר. הרומאים, נשר. האמריקאים, נשר. כמובן, יש גם הנשר יאיר על גוזליו, ירחב, בסדר. והנשר שבמרכבה. יעקב אבינו גם דימה את הבנים שלו לחיות. במובן הטוב, במובן הטוב. גם שמשון, דן, הוא נחש. נחש, נגד האויב. אבל לא הרישות שבהם. תודה רבה. כן. אם נגיד הגויים היו מתחברים לאידאה האלוקית, ולכתחילה, האם הם היו גם מקבלים אושר, או שזה פשוט הנשמה כן, שלהם? כן, בוודאי, אבל לא מתאימה לדבר הזה. הם לא בנויים בשביל זה. כדי להיות, צריך להיות בנוי. ואנחנו בנויים. איך אנחנו בנויים? אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל, לאה. הם לא בנויים בשביל זה. מה נעשה? הם לא בנויים בשביל נועם אלוקי. הם לא בנויים בשביל ללמוד בישיבה. אין אצלם ישיבה. אדם יושב בישיבה, אם לא היה לו בעיה כלכלית, היה יושב כל החיים בישיבה ולומד. מאושר. לא מאושר ללמוד תורה ולהתפלל ולעשות חסדים מהבוקר עד הערב. זה לא, הם לא בנויים בשביל זה. הם לא מבינים מה זה. אז מה הוא עושה? עובד עבודה זרה. אין ברוח רוחו פנימה שום ניגוד ומעצור לתכונות הרוביות. אז הכל עכשיו לכאורה מאוזן. יש לו אידיאולוגיה ברברית והוא ברברי. לא. אבל אי אפשר לכלוא את הרוח לגמרי. כי אדם גם גוי. יש לו נשמה. ונשמתו. זה לא מה שיש לו ייסורים. מה שהוא לא למד הרבה תורה. אבל היופי של רבי יוחנן. היופי של רבי יוחנן זה יופי פנימי. היופי של רבי יוחנן, כמו היופי של יעקב אבינו, כמו היופי של אדם הראשון. אז היופי הרוחני, זה מה שחשוב. זה לא מודרני. אדם רוצה להתרתן, הוא מחפש בחורה עם יופי חיצוני. ואז הוא מתלבט.
כי זאת לי יש לה עיניים יפות, וזאת אוזניים יפות, וזאת לחיים יפות, וזאת, מה יש עוד? אף יפה. אז הוא לא מתחתן. והשטחניות על סף התאבדות מהשטויות האלה. הן אומרות לי, הם לא יודעים ששקר אחרי נבל היופי. זה לא בתוכנית הלימודים בישיבה. מה? בישיבה אחרת. לא. היופי הפנימי, היופי הרוחני של אדם, ומוסרו הפנימי, טובים את אלבונם, ותרעומת נוראה, הנשמה היא מתקוממת ועוד, שינה נותנת מנוחה לנפשו. היא לא נותנת לאדם מנוחה. הוא רודף שקט פנימי, אין לו שקט פנימי. הוא קרוע, הוא בדיכאון, הוא בכף הקלע. בייחוד אחרי התבקר קצת ההשקפה העולמית הכללית המבקרת את החיים משני צדדיהם, מתוכם ומברם. העולם מתקדם בזמן האלילות הקדומה. כבר הופיעו בעולם השקפות עולם של צדק, של יושר, של אמת, של קדושה. האדם הפרימיטיבי, האלילי, הראשון, הראשון, זה הציק לא פחות, כי הוא קם מן הבהמה. אבל מה שאמר, היו נביאים, הם אמרו, לפני אברהם אבינו, אמרו דברי קדושה, ואברהם אבינו אמר, ומשה רבינו אמר, כל זה חלחל אצל הגויים. אז בייחוד אחרי התבקר קצת, התבקר, הכוונה התבגר, בכל קצת השקפה עולמית הכללית, בעולם הכללי חדרו רעיונות וסריים. המבקרת, בודקת, שופטת את החיים משני צדדיהם, מתוכם ומברם. בהתחלה האדם רק התעניין בחוץ. עבד אדמה, צד בעלי חיים, אוכל, הנאות, נשים, מלחמות. זה מה שעניין אותו, האדם הפרימיטיבי, שהוא לא בן אדם בעצם, הוא פרא אדם. גם דור המבול פרא אדם. אם הקדוש ברוך הוא מביא והביא מבול, זה לא בגלל ששכחו יעלה ויבוא בברכת המזון, אלא בגלל רישות נוראה, רישות שאי אפשר לתאר. אבל לאט לאט קצת מוסר חדר במין האנושי, ואז הסתירה לאדם הילידי היא עוד יותר קשה. אז מה נעשה עכשיו? אדם הוא במלכוד, הוא רוצה להיות ברברי ונשמתו לא נותנת לו. אז עשה, איך קוראים לזה? שינוי תוכנית באוטו. מסלול מחדש? מה? מסלול מחדש? מסלול מחדש. חישוב מסלול מחדש. חישוב מסלול מחדש. לפיכך והאליליות אל מחווה הבודאיות. הדתות של המזרח הרחוק, בודי,
מה אומר הבודהיזם? שהיא מוצאת את מגמת מנוחתה באפיסה ובאבדון המוחלט. הבודהיזם הוא פסימי. הבודהיזם אומר, הכל אבוד, אין מה לעשות. אז מה אתה מציע? כלום. אתה רוצה מנוחה, מנוחה באפיסה, להתאבד, להתעיין באלף, באבדון מוחלט. זה הכל. אתה יכול להתאבד, בלי להתאבד, על ידי מדיטציה. על ידי מדיטציה אני יוצא מעצמי, מתנתק מעצמי, וזהו. אני כבר לא בעולם אומלל, אני כבר לא אני. אז יש טכניקות שלמות איך להתנתק מעצמו. מדיטציה. אצלנו אין מדיטציה. יש חשבון נפש, זה משהו אחר. יש חשבון נפש, אני לא מתנתק מעצמי, אדרבה. אני תופס את עצמי בידיים ונותן לעצמי מוסר. יש תפילה. תפילה. אני צריך לומר מילים של התפילה. להידבק בקדוש ברוך הוא. יש. מדברים אל הקדוש ברוך הוא. אפשר לדבר לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, עזור לי. ריבונו של עולם, אני רוצה להתקדם. בסדר. זה סוג של חשבון נפש. אבל אין דבר כזה מדיטציה יהודית. יש שהמציאו מדיטציה יהודית. אין מדיטציה יהודית. איך אדם עושה מדיטציה? לא, אצלנו, אצל הבודהיסטים. הוא חוזר על מילה אחת, מנטרה. לא יודע. גומי, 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 גומי. ואז הוא מתנתק מעצמו. ואז הוא כבר לא חש את הסבל הנורא. כי העולם רע, היה רע, ויירה. אין מה לעשות. אלא אתה יכול להתנתק. אדם אחד אמר לבודה, למה אני כל כך סובל? למה אני לא פרפר? אמר לבודה, אמר לבודה, אני חולם להיות פרפר. אמר לו, אתה פרפר. ואתה חולם שאתה בן אדם. כשתתעורר מהשינה, תראה שאתה פרפר. מה זה נראה שהוא פרפר? אז זה פסימיות מוחלטת. אבל הם אומרים, בוא חבר'ה, נהיה כנים. הכל רע. אין מה לעשות. כל מה שאפשר זה להתנתק מעצמו. על ידי טכניקה מדיטטיבית. כמובן, גם זה לא מועיל. איזה אומללות יש שם. במזרח הרחוק. אוי ובוי. איזה מסכנים הם אנשים שם. נורא ואיום. לא בגלל הקורונה. זה שטויות קורונה. אמרתי למישהו הבוקר, מה אתה נבהל מקורונה?
למה אתה לא נבהל משפעת? לפעמים יש מגפת שפעת. 100,000 מתים. מיליון. השפעת הספרדית. זה לא רק היה רק בספרד. ככה קראו לזה. 40 מיליון מתו משפעת. אז מה אתה מבלבל לי במוח על 34,000? אין לי זמן. זה דברים קטנים, אני אדם עסוק. תתחיל מהם. מיליון, נדבר. זה לא אומר שלא צריך לנגוד באמצעי זהירות. ודאי. סיטיזר, אתה דורך לי על האצבע. מה זה חשוב? מה זה חשוב? זה חשוב, אבל זה קטן. מה זה קטן? תיזהר, משכת לי שערה. מה זה חשוב? יש לך 100,000 שערות. אבל לא, לא להגזים. אז הם אומרים, בוא, נהיה כנים, העולם הבא. אחר כך בא הפילוסוף שופנאוור, מצא חן בעיניו, תרגם את זה במושגים מערביים, זה מוזכר בספר אורות הקודש, ההשקפה הפסימית של שופנאוור. כמובן, אנחנו לא חיכינו לשופנאוור, היה לנו כבר אחד, בלעם, עין רעה. גם פה ראינו עין רעה. בשורה החמישית של הפסקה הנועם, אינו הרעה. בלעם, רואה הכל רע. בלעם, זה הבודהיזם, זה שופנאוור. אתה לא חייב לקרוא שופנאוור, חבל על הזמן. תקרא בלעם. אבל אם בלעם העין רעה, בסדר, מה שכתוב בתורה על בלעם. לא אמרתי לך לקרוא ספרי בלעם. העין רעה. יודע דעת עליון. חז"ל אומרים, ידע לתפוס את הכעס של הקדוש ברוך הוא על העולם. העולם הוא כולו טוב. כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב, כי טוב. ויש קצת כעס. אל זועם בכל יום. אומרת הגמרא. וכמה הוא זועם? רגע ואחר. וכמה זה רגע? אחד, לא זוכר, חלקי 56,000, משהו כזה. כלומר, העולם הוא 99% הטוב, ואחד חלקי 56,000 רע. וזה, בזה התמקד בלעם. הפירור הקטן של רע, בשבילו הוא חזות הכל. אז זה אותה השקפה של עין רעה. הבודאיות שהיא מוצאת את מגמת מנוחתה באבדון המוחלט. בספר אורות הקודש יש הרבה את עמוד תפחת, ארבע נטיות ייאוש והצלה. אלילות, בודאיות, נצרות, יהדות. האלילות אומרת, הכל טוב. היצר הרע הוא טוב, אין יצר רע. זרום. זרום בביוב. זרום ברפש. הבודאיות, ייאוש מוחלט. הכל רע. הכל רע. הנצרות אומרת, אפשר להציל. חצי ייאוש, חצי הצלה. זה נקרא פרק ארבע נטיות ייאוש והצלה. האלילות אומרת אין מה להציל.
זה בסדר. נדה. תגנוב. אותה. העבודה הראשית של כל העבודות הזרות זה עבודת הפאור. עבודת הלכלוך. עבודת הצועה. כל האלילות זה צועה. צועה כזאת, צועה כזאת, צועה. זה התודעה, עבודת הפאור, פאור, הצועה המרכזית העולמית. יהודי הלך על קינגוי. הזכיר לו חמור, הלך לחמור. עברו על יד בית עבודה זרה. אמר הגוי, חכה לי 5 דקות. אני הולך פה לעבוד קצת עבודה זרה של הפאור. אמר, טוב, גם אני אבוא איתך, אם כבר. ואיתו, ראה מה הוא עושה. אז היהודי עשה צרכיו, לקח את הצועה, מרח על הפנים של האליל. אמרו שם, איזה מחמיר זה, איזה מידת חסידות, איזה שכלול למרוח צועה על הפנים. היהודים הם יצירתיים. אז זה הוא שבע רצון מתבוצץ בצועה. הכל צועה. גם אם זה מילים יפות, צועה. הכל. האלילות. צועה רותחת, צועה כזאת, צועה כזאת. והם שבע רצון. מוצרט כותב לבת דודה שלו. אני הולך לשירותים. אני דוחף אצבעות שם, לוקח צועה ואוכל אותה. תגיד, אתה מטורף לגמרי. הוא לא עשה את זה. אבל הוא כתב את זה. לבת דודה שלו. אתם מבינים? זה נכון שהוא ניגן יפה. אני לא יכול להכחיש. מעכשיו כבר לא תרצו לשמוע מוזיקה של מוצרט. זה מה שאתה כותב לבת דודה שלך, מוצרט. בהתחלה אפילו חשבתי שהוא עושה את זה. לא, לא, הראו אותי. זה רק כדי לעשות רושם. מטורף. היא כן, העבודה זרה. אומרת, הכל, אנחנו, אין מה להציל. הצועה זה טוב. הבודיזם אומר לו, הצועה זה רע, אבל אין מה לעשות. העולם הוא עולם של צועה. הנצרות אומרת כך. אפשר להציל את הנשמה, לא את הגוף. את הרווקות, לא את הנישואין. את העולם הבא, לא את העולם הזה, את הנשמה וכו'. חצי ייאוש, חצי הצלה. הנצרות. מתוחכם מאוד מאוד. העולם הזה אין מה להציל. תנו לקיסר מה ששייך לקיסר, תנו לאל מה ששייך לאל. העולם הזה הוא צועה, הוא פח אשפה, הוא מזבלה. העולם הבא, נפלא. ואנחנו אומרים להציל את הכל. את העולם הזה ואת העולם הבא. את הגוף ואת הנשמה. את הנישואין ואת הרווקות ואת הנישואין. את הקודש ואת החול. הכל אפשר להציל. וחייבים להציל. ואנחנו נציל. הבנתם. לא להציל כלום, וזה בסדר. אחר כך הבודיזם, אי אפשר להציל. לא להציל כלום, הוא שבעי רצון. הבודיזם אומר לא להציל כלום, וזה ייאוש. הנצרות חצי ייאוש, חצי הצלה. היהדות להציל. את הגוף ואת הנשמה.
יש לנו ספרים מיוחדים איך להציל למשל את החיים שבן אדם לא יזיק לאחרים. מכירים את הספר הזה? בבא קמא. בבא קמא. כן? איך לא להזיק לאחרים. ואם אתה מזיק, לשלם. איך התחילה? אל תזיק. ואם אתה מזיק, תשלם. כמה לשלם, וזה וזה. זה העולם הזה, בבא קמא. ואם זה לא מספיק לכם, אז יהיה בבא מציע אחר כך. ואם עוד לא הבנתם את העיקרון, אז יהיה בבא בתרא. הבנו, הבנו, זה בסדר, בסדר. אפשר לעבור למסכת אחרת, זה אחרי בבא בתרא. בתרא הזה היה מסכת אחת, סדר נזיקין. עבודה יות. כוס הקצף על החיים ומרירותם. שם תמצית המורגש של כלל המציאות עולה הוא על כל גדותיו. כלומר, זה מלא הבודיזם, מלא כעס, מלא צער החיים ומרירותם. העולם האלילי הוא מנסה לחלץ על ידי הנאות. כמו העולם המערבי, כל הזמן ממציאים הנאות חדשות. אוכל חדש, זה אוכל מעניין, זה אוכל מעניין, זה בגד מעניין. כל חצי שנה בפריז משנים את האופנה וכן הלאה. וסרטים חדשים, ושירים חדשים, ואינטרנטים לכלוך חדש, וסרטים כחולים וסרטים שחרתי את השמות, שחורים ושחרתים, אני לא יודע מה. עוד הנאות, עוד הנאות, עוד הנאות. כדי להשכיח מעצמנו שאנחנו אומללים. בזה עסוק העולם האלילי, הוא העולם המערבי. העולם הבודיסטי הוא מיואש. אלא מה לעשות? לצאת מעצמו. וכוס הקצף על החיים ומרירותם, שהם תמצית המורגש של כלל המציאות. הם יודעים שיש דברים נחמדים בעולם, לא אמרנו שלא, אבל סך הכל, סך הכל, הלוז של החיים הוא רב אמר. עולה הוא על כל גדותיו. זה נשפך על הכל. וכל כלי, השכל, הרגש, האמונה, הדמיון, מתמלאים בשאיפה אחת של חפץ החפצים. רצון הרצונות. מה הרצון הרצונות? לקחת. קודם ראינו בעמוד קי"ט, הכל יהיה אלוקי. הידיעה, ההרגשה, הדמיון, החפץ, התנועות, הפנימיות הרצוניות. ופה הכל, השכל, הרגש, אמונה, הדמיון, חפץ החפצים. רצון הרצונות לקחת ולמחות. ואין שריד וזכר. אז הפילוסוף שופנאוור יש לו רעיון איך להיכחד. אל לא נוליד ילדים, לא להתאבד, לא להרוג, לא נוליד ילדים. וכזה, איך אומרים, סגרנו את הבסטה. הוא אומר, אבל זה לא הולך. העולם הוא כל כך רע שאתה מתאהב בבחורה ואז יש לך ילדים. אידיוט! הבחורה זה מלכודת פרפרים כדי שתתרתן ולך ילדים.
וגם הם יתאהבו ויתאהבו. יש תיאוריה, אנטינטליזם, לא ללדת, לא ללדת, בשביל מה ללדת? העולם הוא רע, נכון? טוב לך בחיים, רע. יהיו לך ילדים, יהיו לך עוד יותר רע, צריך לטפל בהם, כן? מתעורר באמצע הלילה, אמא, אמא. ואחר כך גם הוא יהיה אומלל. אז אלו, שיהיו לך ילדים, אתה חוסך שתי אומללויות. אנטינטליזם, מטורפים. וככל שעם יותר מיואש, פחות יש לו ילדים. עכשיו יש אמצעי מניע. אנחנו עם ישראל, מכל העמים המערביים, עם הילודה הכי גבוהה. כל עמי המערב, הילודה... מה? ירידה היא פחות לסף. הסף זה 2.3 לזוג. מה? 1 מינוס. ולהם יש 2.1, 1.9, 1.7, 1.1 וכו'. הילודה בארץ של היהודים יותר גבוהה משל ערבים. תמיד אמרו, מה תעשה, יהודה ושומרון, מה הם מכירים? ויום אחד הרשות הפלסטינאית פרסמה את המספרים שלה. ילודה פחות מאיתנו, זה פורסם בעיתון הארץ. הם שיקרו. למה הפסיקו לשקר, אני לא יודע, אבל לא מעניין. הילודה שלנו יותר גבוהה משל ערבים. ושל החרדים הכי הרבה. אמרתי בדיחה. החרדים יכשילו הקמת ממשלה עד שהם יהיו הרוב. הבנתם? מה זה יהיה ממשלה חרדית? תוך כמה עשרות שנים, ממשלה חרדית, בינתיים יכשילו הקמת הממשלה. רוב הילדים בכיתה א' זה כבר ילדים דתיים. אבל גם החילונים יש להם הרבה ילדים. רוסיה זה מדינה רעה, ילד אחד. מגיעים פה בארץ, שני ילדים, שלושה ילדים. עכשיו אבל הם גם, אני עוקב אחרי הדברים האלה. ברוסיה. ברוסיה משלמים כסף, משלם כסף כדי שיביאו יותר ויותר ילדים. פוטין אמר, להתחתן בחור עם בחורה, לא בחור עם בחור. אז תקפו אותו, מה? נגד, לא, אני לא נגד. מה אתם חושדים בקשרים? האל ישמרני, אלא זה כדי שיהיו ילדים. כי ההתרבות האוכלוסייה ברוסיה יורדת, יורדת, יורדת. אז הוא מודאג. לא, הוא לא נגד שיתחתן ברוכים ברוך, אבל ילדים. אז הם מייבאים ערבים, וזה קטסטרופה. זה, הערבים עושים להם שם את המוות. מה שהערבים עושים פה צרות, הם רושים, ערבים פה, לעומת הערבים בצרפת, לא יודע איפה, הם חמודים, אתם חמודים, הם... לא מפריעים, לא... כל ארבע ימים ילד ערבי צועק לך פה ברחוב וחד בלען ואפילו לא הבנת מה הוא אמר. מה זה חמודים פה? באירופה, אוי ואבוי ואבוי, מה שקורה שם. הרב, אמצעי תקשורת כאן בארץ מאוד מקבלים את הגישה האנטי-ילודה. אנטי-ילודה. כן. עושים לגיטימציה לאנשים שלא ילדים וכן הלאה. לגיטימציה למי שלא ילד. וזה לא עוזר. זה לא עוזר. אנשים יש להם ילדים. הרב, אסלאם בהשוואה לנתיבי הירוש האלה, איפה הוא נמצא? הוא לא מדבר פה על האסלאם. פה, בהמשך הוא...
לדבר על האסלאם. והם, הלוואי הייתי זוכר אותם. מידת הדין. מכבידים על עצמם. וכולו. האסלאם הוא לא... הוא לא פונקציה כל כך ראשית. המוסלמים גם הם מאמינים באמונת הייחוד. זה, הם לא מנהלים היום את ההיסטוריה. הם נחשבים מאוד מאוד. אם היה להם שכל, היינו עוזרים להם לעמוד על הרגליים. במקום זה הם מבלבלים במוח. עסוקים בשטויות. השם ירחם עליהם. עסוקים בטרור, לבלבל במוח. לא בארץ, רק בארץ. בכל ארצות העולם. מה? קופנון ג' איך? מוסלמניות. קופנון ג' למטה. הנצרות חשבה. הנה. שבע שורות לפני עכשיו. כך המוסלמניות ביחס אל החוכמה והגבורה, שהיא חושבת שהכירה בהם את העצמיות של האלוהות. ועל זה בנתה את יסודה. האל של הנוצרים הוא חסד ומוסר, האל של המוסלמים הוא חוכמה וגבורה. וריבונו של עולם הוא לאלה, לאלה, לאלה. אבל לפחות זה הציל את המוסלמניות מהאליליות. ולא תישא פנים להרגשת הלב. טוב, נעזוב אותם. טוב! אשרינו עד כאן היום.